אותה דף מ"ו, מתחילים בעזרת השם, דף מ"ה עמוד ב' במשנה למטה. מסופר במשנה שאם מוצאים אדם הרוג מחוץ לעיר, באים הדיינים מלשכת הגזית בירושלים, מהסנהדרין הגדולה, אל המקום, מודדים לאיזה עיר אותו הרוג, אותו חלל הכי קרוב, ובני אותה העיר צריכים להביא כפרה. אולי יש להם איזושהי אשמה בזה שהבן אדם הזה נהרג. ברגע שזקני הסנהדרין של לשכת הגזית מדדו, וכבר נקבע איזה עיר צריכה להביא את הכפרה, נפטרו זקני ירושלים והלכו להם. מכאן ולהבא התפקיד של זקני אותה העיר הקרובה, דיינים של בית הדין של אותה העיר, הם צריכים לדאוג לכפר על בני העיר. מביאים עגלה ערופה, עגלת בקר. היא צריכה להיות כזאת אשר מעולם לא משכה בעול. אם יש בה מום, זה לא פוסל בה, אין המום פוסל בה. לוקחים את העגלה הזאת, מורידים אותה לנחל, לעמק איתן. איתן כמשמעו, כשהקרקע שלו קשה כאבן. בדיעבד אף על פי שאינו איתן כשר, זה רק למצווה שזה יהיה נחל איתן. ועורפין אותה בסכין גדולה של קצבים שנקראת קופיץ, לא במקום ששוחטים בדרך כלל, לא בגרון, אלא בעורף, מאחוריה. ומקומה, באותו מקום שבו ערפו אותה, השטח הזה אסור לעשות עבודה בקרקע עצמה, עם האדמה בעצמה. הוא אסור מלזרוע ומלעבוד, אבל מותר לך לעמוד שם ולעשות מלאכה שהיא לא בקרקע עצמה. מותר לנפץ, לסרוק שם פשתן, מותר לסטט, לנקר שם אבנים. אחרי שערפו את העגלה, זקני אותה העיר רוחצים את ידיהם במים, במקום העריפה של העגלה, ואומרים בלשון הקודש, ידינו לא שפכה את הדם הזה, ועינינו לא ראו. רגע, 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 מה קורה כאן? מחוץ לעיר מצאו מישהו שהוא הרוג. לא יודעים מי הרג אותו. מי אלה שצריכים להתנצל ולומר אנחנו לא אשמים? הרבנים, הדיינים. וכי עלתה על, דעת, על דעתנו, עלתה שזקני בית דין לשופכי דמים הם? לא מצאת בכל העיר אנשים שחשודים שידיהם שפכו את הדם הזה עד שהגעת אל הדיינים, הרבנים של העיר? אלא ודאי שהם לא קרובים לחטא הזה של רציחה, אלא הכוונה שהם לא גרמו למותו. יש איגרת מפורסמת של הרמב״ם, שאחד אמר שהוא ביום הכיפורים לא יכול לומר את העל חטא. לא יכול לומר את העל חטא. יש שם כל מיני עבירות משונות שהוא בחיים לא התקרב אליהן, אפילו לא על 400 פרסה. מה, הוא יתוודע על דבר שהוא לא עשה וכי הוא שקרן? אז אומרים שהרמב״ם כותב לו שם שאם בן אדם ידע את החובה שיש לבן אדם כלפי הקדוש ברוך הוא בעבודת השם הוא ידע שכל מה שכתוב בעל חטא בוודאי שהוא שייך בו. כשבן אדם אומר על חטא שחטאנו לפניך בשפיכות דמים זה לא בדווקא שהוא בא למישהו ורצח אותו אלא יכול להיות שפיכות דמים דברים עדינים יותר דברים שהם דקים שבדקים. למשל שלא בא נרצח על ידינו ופטרנו בלא לתת לו מזון ולכן הוא היה צריך להסתם ולגזול מהבריות ועל ידי זה הוא נהרג. וכן, עינינו לא ראו, הכוונה לא ראינו איך שהוא יוצא והנחנו לצאת בלא שמישהו ילווה אותו, בלי חבורת אנשים שילכו איתו, כדי שהוא לא יבוא לידי סכנה, שהוא הולך לבד במקומות סכנה, שלא הנחנו אותו ללכת בלא לוויה. ואחר כך הכוהנים אומרים, כפר לעמך ישראל אשר פדית השם. ואל תיתן דם נקי מקרב עמך ישראל, ונתכפר להם אדם. לא, ונתכפר להם אדם שכתוב בהמשך הפסוק, זה הם כבר לא היו צריכים לומר את הסיום הזה של מתכפר להם אדם. אלא זה רוח הקודש מבשרתם לישראל על ידי משה רבינו. ומתי שתעשו <coughs> ככה, אדם מתכפר להם. אין בעיה שיש מום בעגלה ערופה. גם אם יש במום מקשרה. מה, עגלה ערופה זה כל כך קל שאפשר... להתיר אותה עם מום, ויהי מום פוסל בעגלה. מקל וחומר מפרה אדומה. ומה הפרה אדומה שהיא קלה יותר? שאין השנים פוסלות בה. היא לא נפסלת מזקנה. אף על פי כן מום פוסל בה. כתוב, אשר אין בה מום. בפרשת חוקת שם נאמר כל העניין של פרה אדומה. עגלה ששנים פוסלות בה. רש"י אומר שהיא קשרה רק עד שהיא בת שנה. אינו דין שיהי מום פוסל בה? יותר חמורה מפרה אדומה, לא נחמיר בה את החומרה שיש בפרה אדומה? מתארת את הגמרא, היינו אמורים באמת להחמיר, אבל יש דרשה מיוחדת בפרה אדומה, שרק אצלה פוסל מום. שאני אתם דאמר קרא אשר אין בה מום. דווקא בה מום פוסל ואין מום פוסל בעגלה. שואלת הגמרא, יש עוד פעם שכתוב בה. אשר לא עובד בה. ככה נאמר בעגלה ערופה. וזה אומר ש... שעגלה ערופה, בשביל שהיא תהיה כשרה, צריך להיות שלא עשו בה עבודה. בכל זאת אנחנו אומרים שלומדים מעגלה ערופה גם לפרה אדומה, ששאר עבודות פוסלות בה. אלא מעתה שהמילה בה ממעטת, לא יהיו שאר העבודות, חוץ מזה שהיא נושאת עול, פוסלות בפרה אדומה. כי לומדים את הפסול הזה מעגלה ערופה, ובעגלה ערופה כתוב בה. למה אתה לא ממעט שדווקא בעגלה ערופה פוסלות שאר העבודות ולא בפרה אדומה? הרמה אמר רב יהודה אמר בשם רב אם הניח על הפרה אגודה של שקים כבר היא פסולה בעבודה הזאת? רק הניח עליה לא עול, אגודה של שקים ובעגלה גם כן שסמ... שעגלה של שקים פוסלת בה אבל זה לא כשעצם זה שהניחו עליה אלא עד שתמשוך, תטלטל אותם כי כתוב שם לשון של משכה בעול, צריכה למשוך. אבל מכל מקום, מאיפה אתה יודע בכלל שפרה אדומה, אם היא הניחו עליה אגודה של שקים, זה פוסל אותה. הרי כתוב דווקא שעול פוסל אותה. לומדים את זה ב... לומדים את זה מעגלה ערופה. נשאלת השאלה, הרי בעגלה ערופה כתוב אשר לא עובד בה, אולי נמאט דווקא עגלה ערופה ולא פרה אדומה. תרצת הגמרא, הסיבה שלומדים מעגלה ערופה לפרה אדומה ששאר עבודות פוסלות בפרה אדומה אף על פי שכתוב בעגלה ערופה בה כי שם זה שונה שאני פרה דיאלפינן גזירה שווה עול עול מעגלה שואלת הגמרא אם כן עגלה נמי תה תה תלמד גזירה שווה עול מפרה אותה גזירה שווה בין פרה אדומה לבין עגלה ערופה כמו שאתה לומד מעגלה ערופה לפרה אדומה שגם שאר עבודות פוסלות בה בוא תלמד מפרה אדומה לעגלה ערופה שמום פוסל בה. עונה הגמרא, מי את רחמנה בפרה אדומה שדווקא בה מום פוסל. שאות הגמרא, בעגלה נמי כתיב בה, דווקא בה שאר עבודות פוסלות. עונה הגמרא, ההוא מה שכתוב בה, בעגלה, הוא לא מיותר. מבא אלה למיוטי אל קודשים. שאר קורבנות, דלא פסלה בהו עבודה. כשהם עשו בהם עבודה, הם לא נפסלים. רק עגלה ערופה, שלא הוא בא דווקא בה ולא בשאר קורבנות. כי היה עולה בדעתנו, סרק כדת חמינא, ליטי בכל וחומר מעגלה, שאם יעשו מלאכה בקורבנות, הם יפסלו, כל וחומר מעגלה ערופה. ומה עגלה ערופה? שאם יש בה מום, אין המום פוסל בה. בכל זאת, אם עושים בה עבודה, היא פוסלת בה. קורבנות קודשים שמום פוסלת בהם, אינו דין שהעבודה פוסלת בהם. לכן כתובה המילה בה, למעט שקורבנות שנעשה בהם מלאכה, הן לא נפסלות. הולכה הגמרא, איקא למפרחת הקל וחומר הזה. מה לעגלה שכן, שנים פוסלות בה. יש גיל מסוים שהיא כבר אינה כשרה לעגלה, רק בשנה הראשונה היא כשרה, כמו שרש"י מבאר, ובקודשים, רוב הקודשים לא נפסלים למעלה מגיל שנה. אז אם כן, המילה בה מיותרת. מתארצת הגמרא, עטו קודשים מלקה דפסלו באושנים. הרי יש קורבן פסח, קורבן חטאת, שגם כן כשרים רק עד גיל שנה. אז כי הצטריך המילה בא קרא שכתובה בעגלה לאנח קודשים דפסלה בוא שנים בשביל אותם קורבנות שכן נפסלים בריבוי שנים אולי היינו אומרים שהם גם נפסלים כשנעשה בהם עבודה אכן ממעטים דווקא שלא עובד בא בעגלה ולא בשאר הקורבנות אבל לא ממעטים את זה לפרה בשאלות הגמרא בקודשים זה לא פסלי בו עבודה, כבר יש לנו לימוד. מאחה נפקא, מבא, בעגלה לומדים את זה, מאטם נפקא, ממומים שכתובים בקורבנות, שפוסלים קורבנות. כתוב שם כל מיני סוגי מומים, שלא נפרט אותם כאן, שאם יש בקורבנות את המומים הבאים, עוורת, או שבור, או חרוץ, או יבלת, או גרב, או ילפת. לא תקריבו אלה להשם. דווקא אלה היא אתה מקריב, אבל אתה מקריב קודשים השם שנאבדה בהם עבודה. אז לא צריך את המילה בה, מעגלה ערופה, ללמד שעבודה לא פוסלת בקורבנות, אם עושים בה איזה מלאכה. מתרץ את הגמרא, אף על פי שיש את הלימוד מהמילה אלה, שעבודות לא פוסלות בקורבן. הצריך גם את המיעוט בה. סרקלת החמינא, היה עולה בדעתנו, הנמילי, מתי בהמות כשרות שנעשה בהם מלאכה? הנמילי, איך אדאבד בהן עבודת היתר. שעשה בהם עבודה שזה לא, אין איסור בעבודה שהוא עשה בהם. אבל בעבודת איסור, למשל, שהוא חרש בהם בשבת, עשה בהם עבודה שאסורה, שאסור לעשות בהם. אמא ליצרו, אולי זה כן יעשור את הקורבנות, לכן צריך, לכן צריך עוד לימוד, הרי את הלימוד הזה נלמד מבא, שכתוב בעגלה ערובה, אומרת הגמרא, וענמי מהכנפקא, גם כאן, וגם זה, וכי צריכים את הלימוד מהמילה הבא, הרי ממה שכתוב שם בפרשה של מומים, מומיעד בן נאחר לא תקריבו את לחם אלוקיכם מכל אלה, דורשים מהמילה אלה, שכתובה גם כאן, דווקא אלה יהיה את המקריב, אבל את המקריב קודשים שנאבדה בהם עבודה, אפילו של איסור.

נתבונן בגופם של דבריו, מה שאמר רב יהודה בשם רב. הניח על הפרה, הניח עליה אגודה של שקים. עצם זה שהוא הניח עליה, היא כבר פסולה. ובעגלה הערופה, היא אינה פסולה עד שהיא תמשוך קצת את האגודה הזאת, שהיא תלך עם זה קצת. מקשה הגמרא על רב, מיטיבי. כתוב על פרה אדומה שהיא נפסדת עם עלה עליה עול. אין לי אלא עול. שאר העבודות מניין שפוסלות אותה, את הפרה, אמרת, קל וחומר. ומה הגלה ערופה שאין מום פוסל בה? בכל זאת, שאר העבודות פוסלות בה. כתוב שלא עובד בה. אז פרה אדומה שמום פוסל בה, אינו דין ששאר העבודות פוסלים בה? כל שכן. אז אם כן יש לנו קל וחומר. ואם יש לך דרך לדחות את הקל וחומר, כמו שנראה תכף שתי אפשרויות, אם נפשך לומר, אז אפשר ללמוד את הגזירה שווה. וכשהמילה שממנה לומדים את הגזירה שווה היא מיותרת, אז אפילו אם יש פרחה לומר ששתי הפרשיות שלומדים מהן את הגזירה שווה לא דומות, עדיין הם לומדים את הגזירה שווה, כי המילה מיותרת. אז מה הגזירה שווה? נאמר כאן בפרה את המילה עול, ונאמר להלן בעגלה ערופה את המילה עול. מה להלן? בעגלה ערופה שאר העבודות פוסלות בה, אף כאן בפרה דומה שאר העבודות פוסלות בה. מה אם אפשר לומר? איזה שתי דרכים יש לך לפרוח את הכל וחומר? וכי תימה, אם תאמר איכא למפרח, מה לעגלה ערופה שהיא חמורה מפרה, שכן שנים פוסלות בה. ובפרה, גם אם היא זקנה, היא לא נפסלת. אין עמי, פרחה נוספת, קודשים יוכיחו שהרי מום פוסל בהם, ואין העבודה פוסלת בהם, כמו שהבאנו לזה שלוש מקורות. לכן הבאנו גזירה שווה, נאמר כאן עול ונאמר להלן עול, מה להלן בעגלה ערופה שאר העבודות פסולות, אף כאן שאר העבודות פסולות, או יותר נכון פוסלות. עכשיו אם כן, אתה לומד שאר העבודות שפוסלות בפרה אדומה מעגלה ערופה, וממקום שבאת מעגלה ערופה שמשם אתה לומד לפרה אדומה, אולי תלמד ש... שפרה אדומה תהיה דומה בפסול שהיא נפסלת במלאכה לעגלה ערופה שממנה היא נלמדת. מה להלן אינה נפסלת? עד שתמשוך. אף כאן בפרה אדומה היא לא תפסל עד שתמשוך. אז למה הרב אומר שהיא נפסלת אפילו כשהוא הניח עליה לשם מלאכה בלי שהיא תמשוך בפרה אדומה? מתערץ את הגמרא כי רב באמת לא למד מהלימוד הזה של הגזירה שווה. אלא יש ויכוח בין התנאים מנין לומדים. שפרה אדומה נפסלת גם בשאר מלאכות ולא רק על ידי שהניחו עליה עול. תנא היא, באמת דה היכא תנא בברייתא דמייטל המעגלה ערופה כמו שהבאנו מקודם. ו... ואת הברייתא שבאנו קודם מהגזרה שווה. והיכא יש תתנא דמייטל המגופה דפרשת פרה. מה זה הדרשה הזאת? זה תניא. כתוב בפרה אדומה עול. שאם עלה עליה עול היא נפסלת. אין לי אלא עול. שאר העבודות מניין? תלמוד לומר, לא היה יכול להיות כתוב אשר לא. אשר לא עלה, עול עליה. למה כתוב אשר לא עלה, עליה עול? זה בא ללמד מכל מקום. שאפילו אם עלה עליה שאר דברים, לא דווקא עול, אם נעשה בשאר מלאכה, היא כבר נפסלת. אם כן, מה תלמוד לומר עול? שמשמע דווקא עול? כן. יש חומרה מיוחדת בעול. עול פוסל בה, גם אם הניחו את העול, סתם, לא בשביל לעשות מלאכה עם הפרה הזאת. רק מה, בן אדם סחב את העול, היה לו כבר כבד, הניח את זה רגע על הפרה האדומה. כבר פוסל אותה. לא הנחתי את זה בכלל בשביל מלאכה. לא באתי לעשות מלאכה עם הפרה. בכל זאת זה פוסל אותה אם הנחתי עליה עול. זה מה שמיוחד בעול. עול פוסל בה בשעת עבודה ובן שלא בשעת עבודה. אפילו אם הוא שם את העול רק בשביל להקל מהמסע שלו. אבל שאר עבודות אין פוסלות בה, אלא בשעת עבודה. כשהוא משתמש בה. עכשיו, גם אם הוא שם את שאר הדברים עליה, אז ככה, אם הוא שם את שאר הדברים להקל ממסעו, באמת זה לא פוסל אותה. אבל אם הוא שם את שאר הדברים עליה בשביל לעשות בה מלאכה, אז אפילו אם היא לא משכה, בכל זאת, מפרה אדומה אנחנו אומרים שעצם זה שהוא הניח עליה את שאר הדברים, את שאר המלאכות, כבר היא נפסלת. כי הוא הניח אותם עליה בשביל המלאכה. הוא לא סתם הניח את, את המסע עליה בשביל להקל ממסעו. עגל הערופה, דווקא כשהיא נושאת קצת, מושכת קצת את המסע רק אז היא נפסדת. ואם כן, זו הסיבה שרב אומר שאם מס... הניח שקים, אגודה של שקים על הפרה היא נפסדת אפילו כשהוא לא משך, כי לא לומדים את זה מעגל הרופאה באמת, לומדים את זה בדרשה בפרה אדומה בעצמה. שואלת הגמרא, אחת מהמידות שהתורה נדרשת בהן זה כלל ופרט. כשהתורה אומרת לשון כללית ואחר כך מפרטת, היא מתכוונת לפרט. כל מה שהיה כתוב הכלל זה בשביל מה שנאמר, רק בשביל הפרט. אז אם כן, היא שואלת השאלה, גם כאן זה כלל ופרט. ואם מה תאמר, אשר לא עלה עליה כלל, כל דבר שלא עלה עליה. שאסור שיעלה עליה שום דבר. ומה שכתוב, עול זה פרט, דווקא עול. אולי תדרוש, כלל ופרט, אין בכלל, אלא מה שבפרט. דווקא אול אין הוא פוסל, ומדיה אחרינה, שאר מסעות לא פוסלות. עונה הגמרא, מה שכתוב, אשר ריבויהו, זה בא לרבות, ואם כן לא דורשים כאן כלל ופרט. וכן בעגלה ערופה. תעני ענה מגבי עגלה, כאי גבנה. כתוב שמה אול, אין לי אלא אול. אשר משכה באול. שאר עבודות מנין, תלמוד לומר, אשר לא עובד בה. כל מקום, שאר עבודות. אם כן, מה תלמוד לומר אול? אול פוסל אם היא משכה בו בין משעת עבודה ובין שלא בשעת עבודה. שהניחו שלא כדי לחרוש, אבל שאר עבודות הן פוסלות אלא בשעת עבודה. והי מה? אולי נאמר, השלום הוא בד בה זה כלל, ועול פרט, כלל הוא פרט, אין בה כלל למה שבפרט, ורק עול אין יפסול בה, מדי אחרין השאר מלאכות לא יפסלו בה. גם כאן אומרים, אשר ריבוי ההוא, שזה בא לרבות, גם שאר דברים פוסלים בעגלה ערופה. בעגלה ערופה כתוב השלום משכה בעול. העגלה צריכה למשוך את המסע. אמר רבי אבאו, שאלתי פעם את רבי יוחנן, אני רוצה לשתף אתכם. באי מיני מרבי יוחנן, כמה צריכה, צריכה העגלה למשוך את העול בשביל להיפסל? משיכת עול בכמה? רבי יוחנן אמר לי, כמלוא גודל העול. כמו הגודל של העול, ככה היא צריכה למשוך. היא באה אלו. איזה, איך מודדים את הגודל של, האור, של העול? לאורכו או לרוחבו. אמר לו ההוא מרבנן, מי הוא היה? ורבי יעקב היה שמו, שמי. לדידי מפר שלי, אני שמעתי, תדע ממי? מבעל המאמר עצמו, מרבי יוחנן. שמעתי את זה מנידי רבי יוחנן, משיכת עול שפוסלת בגודל העול לרוחבה, והוא טפח. Hey, למה אתה לא אומר מפורש טפח? זה הרבה יותר מפורש. ולאימה טפח? אקא משמע לאן. זה מה שרבי יוחנן כשהוא אמר עול רצה ללמד אותנו, ששיעור הגודל דעול טפח. אה, ו... ולמאי נפקמינא, מה אנחנו הולכים עכשיו לחרוש בשדה? את הגמרא, הנפקמינא היא למקח וממכר אדם שהולך למכור עול סתם, הוא חייב לתת עול ברוחב של טפח. אמר רבי יוחנן בן שאול, פנימה אמרה תורה, שרואים באדם שהוא הרוג מחוץ לעיר, שהכפרה היא על ידי שמביאים עגלה בנחל. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא עגלה בת שנתה שטרם הולידה, שלא עשה פירות, וייערף במקום שאי אפשר לחרוש בו, אפשר לזרוע בו, שהוא מקום שאין עושה פירות. ויכפר על מי שלא הניחו הרוצח לעשות פירות. מהי פירות? אילי מה פרייה וריבייה שלא הניחו לו להוליד, אלא מעתה. אם זה הזקן, או סריס, כאלה שלא יכולים להוליד, אכינם דלא ארפינן, שלא עושים שם עגלה רופאה? אלא הכוונה פירות, הכוונה מצוות. יש פה רמז מפורש בגמרא, שפירות זה מצוות. הם מרומזים במילה פירות, שבאדם ש... שבאמת רוצה לייצר דברים כאן, שהוא נמצא בעולם הזה, עיקר תולדותיהם של צדיקים, מצוות ומעשים טובים. המשנה מלמדת איך שמורידים את העגלה הרופאה, אל נחל איתן. איתן אומרת המשנה, זה כמשמעו דבר קשה. תנוע בנן ברייתא מנין לדבר שהוא נקרא איתן, שהמשמעות שלו שהוא קשה, שנאמר, נאמר על בלעם כשהוא בא, בלק הביא אותו לקלל את עם ישראל, כשעם ישראל היו במדבר בדרך להיכנס לארץ ישראל. בסוף בלעם בירך את עם ישראל. כתוב שם בסוף, וירא את עמלק אמר להם מה שאמר להם, ואז וירא את הקיני, הכוונה יתרו. אז הוא אמר לו לשבח, איתן מושביך, מקום המושב שלך קשה וחזק, ושים בסלע קיניך. אז רואים שאיתן זה לשון דבר קשה. ואומר, שמעו הרים את ריב השם, והאיתנים, ההרים שנקראים איתנים, מוסדי הארץ. אחרים אומרים, מניין לאיתן שהוא מקום ישן? צריך להיות מקום שלא הביאו קרקע ממקום אחר לכאן, אלא המקום, הקרקע צריכה להיות ישנה, שנאמר בנבואת ירמיהו על בבל, גוי איתן הוא, גוי מעולם הוא. הכוונה, אל תביא לי פה עכשיו אדמה, אלא מה שהיה פה מעולם, על המקום הזה עושים את העריפה. ועורפין אותה בקופיץ, איפה? מאחוריה, בעורף. מה הייתה? מה? לומדים גזירה שווה ממליקה שעושים בקורבן עוף, חטאת העוף. גמר עריפה עריפה מחטאת העוף שנאמר בה ממול עורפו זה הכוונה המקום שתחת העורף שמאחורי הפנים העורף זה בעיקרון המקום שמול הפנים אז מתחת למקום שמול הפנים בקיצור מה שאנחנו קוראים היום עורף זאת אומרת מול הגרון מאחורה המשנה אומרת ומקומה איפה שערפו את העגלה אסור להשתמש באדמה שם, אסור מלזרוע ומלעבד. תנו רבנן, כתוב על אותו מקום שערפו בו, שהוא נח על אשר יעבד בו ולא יזרע. זה משמע לשעבר, שלא עשו לא בו עיבוד ולא זרעו בו. אם פעם עשו בו זריעה או עיבוד, הוא נפסל. דברי רבי יושיע, רבי יונתן אומר, הפסוק הזה בא לדבר על להבא, שמכאן ולהבא אסור לעבד ולזרוע במקום העריפה. רבא אמר להבא, זה שעכשיו אסור מכאן ולהבא לעבד ולזרוע שם במקום הזה, בזה אין ויכוח. דיכאו לאלמר לא פליגה, דיכאי ולא יזרע, הכוונה להבא. כי פליגה, הוויכוח הוא האם גם לשעבר. רבי יושיע סבר שזה גם כולל על העבר שלא נאבד ולא נזרע בו. כי כתוב אשר לא יאבד בו. הוא מכתיב ולא יעובד, שזה הכוונה לעתיד, הרי כתוב לא יאבד, שהכוונה, אשר לא יאבד, הכוונה שזה מה שהיה פעם. אשר, זה מציאות שזה ככה. רבי יונתן סבר שזה רק על העתיד, כי מי כתיב אשר לא נאבד לגמרי לשון עבר, אשר לא יאבד, י... יאבד זה לשון עתיד. רבי יאשיע, הוא אומר שמה שכתוב אשר לשעבר משמע. המציאות אשר לא יאבד, מציאות שלא עבדו פה עד עכשיו. רבי יונתן, מה שכתוב אשר זה לא עניין של לשון עבר, אלא לריבויהו, המילה אשר בא לומר על כל העבודות. לא דווקא עיבוד וזריעה, אלא שאר העבודות גם פוסלות. במשנה למדנו שדווקא עבודות בקרקע עצמה נאסרות במקום העריפה, אבל סתם לעמוד שם ולעשות מלאכה, שאתה לא עושה עבודה בקרקע עצמה, זה מותר. מותר לסרוק שם פשתם ולנקר שם אבנים. תנו הבננה. הפסוק אומר שלא יעבד בו ולא יזרע. כתוב ולא יזרע. אין לי אלא זריע שאר עבודות מנין. תלמוד לומר שלא יעבד בו. משמע שאר העבודות מכל מקום. אם כן, מה תלמוד לומר ולא יזרע? לומר לך, שלא נאסרו אלא עבודות שדומות לזריעה. מה זריעה מיוחדת בזה שהיא בגופה של הקרקע, אף כל עבודה שהיא בגופה של הקרקע אסורה. יצא שאתה עומד באותו מקום ועושה עבודה שלא קשורה באדמה הזאת עצמה, כמו סריקת פשטן וניכור אבנים שאינה בגופה של קרקע שהן מותרות. שואלת הגמרא, למה אתה אומר ששאר העבודות אסורות, והמה אשר לא יאבד בו זה כלל, ולא יזרע זה פרט. והמידה שהתורה נדרשת בו הוא שכשיש לך כלל ופרט, אין בה כלל. אתה לא מביא את כל מה שכלול בכלל, אלא רק מה שבפרט, ורק הפרט נאסר, זריעה היא, מידי הכרינה לו. לא. זה הגמרא כמו שאמרנו קודם, המילה אשר בא לריבוי ההוא, שזה בא לרבות שאר העבודות שדומות לזריעה. למדנו במשנה, זקני העיר רוחצים את ידיהם על מקום העריפה של העגלה הערופה וכולי. תנו רבנן. הפסוק אומר, וכל זקני העיר ההיא הקרובים אל החלל, ירחצו את ידיהם על העגלה הערופה בנחל. שאין תלמוד לומר עוד פעם הערופה. ומה תלמוד לומר הערופה? ללמד שהם צריכים לרחוץ את ידיהם על מקום עריפתה של העגלה. בהמשך הפסוק כתוב, ואמרו, ידינו לא שפכו את הדם הזה, ועינינו לא ראו. וכי על ליבנו עלתה שבית דין שופכים דמים? אלא הפירוש הוא, לא בא ההרוג הזה לידינו ופטרנו לדרך בלא מזונות. כי אם היינו שולחים אותו לדרך בלי מזונות, אולי זה גרם לו שהוא גזל ועל ידי זה הוא נרצח. ומה זה עינינו לא ראו? לא ראינו וינחנו ללכת לבד בלא לוויה, בלי שמישהו ילווה אותו כשהוא הולך בדרך שזה מקום סכנה. טניה, היה רבי מאיר אומר, בית דין כופין את המארח ללו... ללוויה, ללוות את האורח, ששכר הלוויה אין לה שיעור. שנאמר כשבני יוסף כבשו את העיר לוז ויראו השומרים איש יוצא מן העיר ויאמרו לו הראינו נא את מבוא העיר ועשנו ממך חסד רצו לכבוש את המקום שאלו אותו תגיד איך נכנסים? וכתיב ויראם את מבוא העיר ומה החסד עשו עימו? שכל אותה העיר הרגו לפי חרב בזמן שכבש... שכבשו את הארץ ואותו האיש ומשפחתו שילחו הצילו אותו כתוב שם, וילך האיש ארץ החיטים, ויבן עיר, ויקרא שמה לוז, איש מה עד היום הזה. טניה, אותה עיר לוז שבנה אותו אדם, היא העיר לוז שצובעים בתכלת. וממה שכתוב, איש מה עד היום הזה, אנחנו לומדים. סנחריב בלבל את כל האומות, ערבב, שם את אלה פה, אלה מפה שם שם, ערבב את כל האומות. אבל העיר לוז, היא לוז שבא סנחריב ולא בלבלה. בא נבוכדנצר שהחריב את ארץ ישראל ולא החריבה ואף מלאך המוות אין לו רשות לעבור בה אלא זקנים שבה בזמן שדעתן קצה עליהם יוצאים חוץ לחומה ואין מתים. ועל הדברים קל וחומר הוא מה כנעני זה שהראה להם את מבוא העיר שלא דיבר בפיו ולא הלך ברגליו הוא רק הראה להם כבר הוא גרם הצלה לו ולזרעו עד סוף כל הדורות. מי שעושה לוויה ברגליו על אחת כמה וכמה שאין שיעור לסחרו במה הראה להם אותו כנעני את מבוא העיר? חזקיה אמר בפיו עיקם להם לצד של אותו מקום. רבי יוחנן אמר באצבעו הראה להם את אותו המקום. טניה, כמו כבתי דרבי יוחנן, בשביל שכנעני זה הראה באצבעו, גרם הצלה לו ולזרוע עד סוף כל הדורות. רואים שזה היה באצבעו. אמר רבי יהושע בן לוי, זה באמת מסוכן ללכת את הדרך לבד. אז המהלך בדרך ואין לו לוויה, מה העצה? איך מהאדם יכול לנצל מכל הסכנה? יעסוק בתורה. שעל התורה נאמר שהיא בעצמה לוויה, כי לוויית חן הם לראשיך וענקים לגרגרותיך. ובממהר המוסגר, כשאדם הולך לבית עולמו, אין מלווין לו לאדם לא כסף ולא זהב ולא מעשים טובים וגם לא חברים וגם לא אנשי שלטון וכדומה. אף אחד לא יכול לעזור שם. והלך לפניך צדקיך כבוד השם יאספך. אין מלווין לו לאדם אלא תורה ומעשים טובים. הם הלוויה של האדם לתמיד, זה מה ששומר על האדם, זה תמיד הולך איתו, הם אף פעם לא עוזבים את הבן אדם. ואמר רבי יהושע בן לוי, בשביל ארבעה פסיעות שליווה פרעה הרשע לאברהם אבינו, שנאמר, ויצב עליו פרעה אנשים וישלחו אותו ואת כל אשר לו, הם ליוו אותו. נשתעבד בבניו עד ארבע מאות שנה, שנה, שנאמר, ועבדום ויהינו אותם ארבע מאות שנה. אמר רב יהודה אמר בשם רב, כל המלווה את חברו ארבע אמות בעיר, אותו חבר אינו ניזוק בדרכו. זאת אומרת, זה שמירה על מי שליוו אותו. מספר את הגמרא, רבינה ליווה אלויה לרבה בר יצחק ארבע אמות בעיר, באמת מטה לידי אזקה, הגיע בדרך אזק לרבה בר יצחק, והיא תצילו, וזכה להינצל. תנו רבנן, הרב שהולך ללוות את התלמיד, הוא חייב ללוות אותו עד עיבורה של עיר, עד הבית החיצון של העיר שעומד בסוף 70 אמה וארבעה טפחים לבתי העיר. במרחק של 70 אמה וארבעה טפחים לבתי העיר, אם יש לך שם עוד בית, אז עד הבית הזה. חבר לחבר, כמה חייב ללוות אותו כשהוא יוצא מחוץ לעיר? עד סוף תחום שבה, שבת, עד סוף אלפיים אמה, מחוץ לעיר. תלמיד לרב, צריך ללוות אותו כמה, אין לו שיעור כמה. ובכל זאת כמה? כמה חייב התלמיד ללוות את הרב? אמר רב ששת עד פרסה. זה ארבע מיל. דהיינו כל מיל זה אלפיים אמה. שמונת, שמונת אלפים אמה. ולא אמרן שמספיק פרסה אחת, אלא לרבו שאינו מובהק, לימד אותו משהו. אבל אם זה רבו מובהק, צריך ללוות אותו עד שלושה פרסאות. מספר את הגמרא, רב כהנא הלך ללוות אלוויהי לרב שימי בר אשי שהיה רבו, מעיר בבבל שנקראת פום נהרה, עד מקום שיש בו הרבה עצי דקל, בי צינייתא דבבל. כמעט וואטם כשהם הגיעו לשם, אז דווקא אנא אמר לי לרב שימי בר אשי, האם זה נכון? ודאי דאמריתו, הנה צינייתא, מה שאתם אומרים, שאותם דקלים דבבל משני אדם הראשון יתנאו, הם כבר נמצאים פה מזמן אדם הראשון, אז רב שימי בר אשי אמר לו, אמר לי, הדקרתן מילתא, הזכרת לי איזשהו דבר. דאמר רב יוסי ברבי חנינא, כתוב שהקדוש ברוך הוא הוליך את בני ישראל, מי דכתיב בארץ לא עבר באיש ולא ישב אדם שם. מה צריך לומר שלא ישב אדם שם? וכי מאחר שלא עבר, היכן ישב? אלא, הכוונה לאדם הראשון, שכל ארץ שגזר עליה האדם הראשון ליישוב, נתיישבה ארץ שלא גזר עליה האדם הראשון ליישוב, לא נתיישבה, לא ישב אדם, הכוונה שלא גזר עליה האדם הראשון ליישוב ולכן לא עבר באיש וכן הדקלים האלה במקום הזה יש רק, רק דקלים כי האדם הראשון גזר שהמקום הזה לא יהיה מקום יישוב של אנשים אלא רק יישוב דקלים ולכן מתכוונים במה שאומרים שהדקלים הם משנות אדם הראשון הכוונה שהוא גזר שיהיה כאן דקלים והוא לא, הוא, הוא לא גזר שיהיה כאן מקום יישוב עוד מספרת הגמרא על רב מרדכי שהוא הלך ללוות אלוויה את רבו לרב אשי מהמקום שנקרא אגרוניה ועד המקום שנקרא בי קיפי ויש אומרים עד המקום ואמרי לי עד בי דורה עד כאן דף מ"ו